על תרבות יהודית שהייתה, לעצום עיניים ולראות מסחר ער בכיכר תקטין, לשמוע חכמים מתפלפלים בישיבת לופלין את הרמה הפוסק בתורה, לדמיין העיירה היהודית חיה ותוססת. באנו כדי לעבור בשבילי השמדת עם, ללכת ברחובות הגטאות, לפסוע ביער אל בורות ההריגה, להיכנס בשערי מחנות המוות, לנסות לדמיין את גודל האסון האישי, המשפחתי, הקולקטיבי. באנו לומר לקורבנות ההשפלה וההשמדה שאפרם מונח כאן לרגלינו, לאלה שהומתו מיד עם הגעת הטרנספורט ולאלה שקודם למותם נטרפה להם דעתם מעוצמת הרעב, הקור, ההשפלה וההתמודדות היומית עם שפל מנהג אדם באדם. אנחנו כאן למרות הכל. ההתנגדות היהודית הפכה לצבא מודרני ועל עוצמה אדירה. רוח הקרב שלכם חיה ומפעמת בו. מזדר הצדה. אנו, טייסי חיל האוויר הישראלים, בשמי מחנה הזוועות, קמנו מעפר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם הנדהמת, מצדיעים לקרבתם, ומבטיחים להיות מגן העם היהודי מארצו